זה אתה פרדיננד? זה אני. מה שלומך? מה אתה עושה כאן? מסתובב. כאן? כל כך רחוק מאבנידה בוליבר? יש לי מכונה. מכונה. אתה זריז. נדמה לי שלא עבר שבוע מאז עזבת את הבית. שבוע, כן. בערך. לא ידעתי שאתה מוצא עניין בסביבת תחנת הרכבת. כן, כן. ואתה? אני? מה אתה עושה כאן? אני עושה כאן מה שאני עושה כאן. מדקלם? מדקלם. היום, יום ב'. יום ב'. נכון. מדוע זה מסעיר אותך כל כך? זה לא מסעיר אותי בכלל. שמתי לב שיש לך מנהגים קבועים. עכשיו אני שם לב שחל שינוי. זה הכל. האם עליי להבין מדבריך שהיית נוהג לבלוש אחריי? בעצמך היית מספר לי? שאני הולך לתחנת הרכבת? להסתכל ברכבות. להסתכל ברכבות. אינך מתנגד, אני מקווה. לא. ובכן, אני הולך לתחנה גם ביום ב'. עם פרחים. מה? מה שאתה מחזיק שם, מאחורי הגב. עם פרחים. אתה הולך להסתכל ברכבות עם פרחים. אני הולך להסתכל ברכבות עם פרחים. אני, בלי. רכבת. כן, יוצאת. התחנה הזאת לא נחה לעולם. מה? שום דבר. הערפל הזה. חצות. קצת אחרי. תודה. סלח לי, עליי ללכת. אבא, אני יכול להסיע אותך. לא. לא. תודה. אני רוצה לשוטט עוד שעה קלה. ברגל. עד לתחנה. אני אוהב לשוטט ברחובות האלה. לבדי. לזכור. אני זוכר הרבה מאוד. יותר מדי. רק הוא נשאר איתי. הזיכרון שלי. כמין ליצן. לא קיבלת עדיין תשובה מדולי? לא. אני מחכה. שניכם מחכים תמיד להודעות ממנה. שנינו? אתה וז'אן פול? אבל אולי היא נסעה לפוש. מחניק עכשיו בניו יורק. או שיש לה משהו מעניין יותר, או שבכלל שכחה את שניכם. לא כותבת הקוקומקיס. היא תכתוב. היא תכתוב. תשתה קפה? קפה? לא. עליי ללכת מאוחר. אתה יודע, כבר שנים אני מחכה להזדמנות לשתות איתך קפה באספודל. אספודל? הקפה ליד התחנה. אתה לא יושב שם תמיד, כל יום ג' ומוצאי שבת, לפני שאתה הולך להסתכל? מניין אתה יודע את כל זה? הסיפורים שלך, פאפה. משחר נעוריי הרגשתי משיכה לרכבות שלך. זה במשפחה, כמו שאומרים. ובכן, עקבת אחריי. רק בהתחלה. אחר כך מצאתי את הדרך בעצמי. את הדרך לאן? לרכבות שלך. לרכבות. מדוע לא שאלת? יכולת לספר לי. יכולת לבקש. להתלוות. לשתות קפה. התחנה איננה רחוקה כל כך. והמראה שם מריב. נכון. נצנוץ של מרחקים. אבק דרכים אפלות. ארוכות. קטרים מתנשפים. ספירות. רכבת נכנסת. רכבת יוצאת. יכולת להגיד לי. נכנסת. כן. כבר שתיתי קפה. לפני שעה קלה. סלח לי. מאוחר. אני מוכרח ללכת. מאוחר מאוד. יכולת לספר לי. אז. הכל. לילה טוב. פפוש! ימינה פפוש! ימינה והסמטה הראשונה שמאלה. 3 בתים מהפינה. הוטל אקסלזיור. מה אתה רוצה ממני? זה 30 פזות ו10 בשביל החדר. אתה משלם יותר? יש לה צרות בזמן האחרון. הרועה הקטן שלה נפל לידיים של מס הכנסה, והם יכניסו לו עכשיו בעד כל סריטה שהוא שרט אם לא ישיג מספיק חמאה ומהר כדי למרוח על הלחם של כל מיני כלבים רעבים. היא לא סיפרה לך?
לכן פפוש פרחים זה לא בדיוק מה שהיא צריכה עכשיו. פרחים זה לא בדיוק מה שהיא צריכה בכלל. יש לה לב זהב. על מה אתה מדבר? על מה אתה מדבר? קוראים לה כאן מריטה הקדושה, מפני שעם כל רכבת שנכנסת או יוצאת, היא מצטלבת. ויום א', אחרי התפילה, זה היום של הפאדרה. גרטיס. זה בלטינית, הוא אומר. והוא קורא לה ביתי, האב הקדוש. תאר לך. רשם לה בטח קיוסק בגן עדן. אתה לא... לא, אני לא קדוש. אני משלם, תמיד. אתה לא היית איתה. לא. אני חוזר ממנה. אני אוהב אותה! לילה טוב, פאפה. היזהר. אתה בחור עשיר כעת. אם תספר לה על המקדמה, היא תחזיר לך אהבה. לילה טוב. מצחיק. לרגע הרגשתי את הלב שלי. קליק. אבא שלי פלוס מריטה פלוס אמא שלי. זוכר? ואני בפנים. קליק. אבל אני עייף. ויש לי בחילה. אולי זה רק הערפל הזה. בואנס נוצ'ס, פאדרה. בכל זאת זה מוזר. קליק בלב. זה בטח ככה מתחילים לראות קיטור עולה ממעבה האדמה, ומלכות וגלות ואהבה, ואחר כך הופ, אלוהים וכל המלאכים. כבר עכשיו אני יכול עם מריטה רק פעמיים. אויה, נעוריו של סנט פרדיננד חולפים, ויהי היום, והוא לבדו בבורדל. פרדיננד! פרדיננד! פרדיננד!